אז שלום לכולם, צהריים טובים, לעוד מפגש של עיניים על עזה, שזה כידוע לכם, כפי שאיילת אוהבת לומר, שילוב בין מחאה ללמידה, שילוב שעובד לא רע, כמדומני. היום אנחנו נפנה מבט פנימה אל מסדרונות האקדמיה הישראלית. בעבר התארחו אצלנו כמה וכמה אקדמאים מהמדרג השונה, כן, ששוחחו על האקדמיה הישראלית ותגובתה למלחמה והתנהלותה בזמן המלחמה. אנשים מהמדרג השונה של ההיררכיה האקדמית, החל בפרופסור דוד הראל, נשיא האקדמיה הלאומית למדעים, ועד סטודנטים לתואר ראשון. היום נארח אקדמאי צעיר, מרצה בתחילת דרכו, כן, מה שנקרא early career scholar, שאינו מתוקנן ואינו בעל קביעות. דוקטור אבירם צורף הוא היסטוריון שמלמד באוניברסיטה הפתוחה, באוניברסיטת בן גוריון ובמכללת ספיר, והוא גם חבר ועד בארגון אקדמיה לשוויון. הוא יחלוק איתנו את חוויותיו ותובנותיו מאפיזודה קצרה בה הוא עלה לכותרות ונגרס במלתעות מכונת הרעל בעקבות דברים שאמר בכיתה בשיעור שלימד במכללת ספיר. במילים אחרות, הוא לא רק ידבר על, הייתי אומר, התיאוריה של הוראה בימי רצח עם, אלא גם על הפרקטיקה ועל המשמעויות שלה, של מי שמעז לאתגר קצת את הקונסנזוס בכיתות. אז בבקשה, אבירם, הבמה שלך. אוקיי, תודה עידו. אני אגיד אני לא יודע, האירוע שלי, אני אנסה לשמור אותו לסוף ולחשוב אולי דרך, בעיקר כאילו לחשוב על הלשון שבה סטודנטיות שלי השתמשו סביב הסיפור, מה עולה מזה, אבל אני רוצה קודם כל להגיד שאני נמצא פה קצת מתוקף היותי חבר בצוות סולידריות סגל של ארגון אקדמיה לשוויון, ארגון שמונה כ-800 אקדמאים בארץ ובעולם, אקדמאים ישראליות, ישראלים בארץ ובעולם, שפועל לקידום של שוויון באקדמיה הישראלית, ואחד הצוותים שלנו מתעסק בסולידריות בקרב סגלים באוניברסיטאות בישראל. אני הצטרפתי לצוות הזה אחרי המקרה של רגב נתנזון במכללת ספיר, שהיה באפריל 2024, לאחר חתימה על עצומה שקראה להטלת אמברגו על ישראל. זה היה אז לביידן, ולמרות שאני באותו זמן הועסקתי בשני מקומות שהיה בהם אירועים של סטודנטים כנגד מרצים, אז אני הייתי חתום, אבל שייכתי את עצמי למוסד אחר, הייתי אז שייך למכון ון-ליר, ולכן אני לא נפגעתי מהדבר הזה. אבל נכנסתי לפעילות של הנושא של מה שקרה סביב האוניברסיטאות, ומה שאני רוצה למקד את הדברים שלי היום, זה על האופן שבו המושג חופש הביטוי הוא לפעמים בעוכרינו. במובן הזה שחופש הביטוי הוא מושג שלא מאפשר לנו לדבר על תפקידם של המוסדות האקדמיים כמוסדות של למידה, מוסדות של יצירת ידע, ולא של ייצור ידע, וקצת לדבר על האופן שבו, לקחת כמה מקרים שבהם הדבר הזה התרחש, ואיך האופן שבו יצירת הבערות המכוונת, שהייתה חלק מהניאו-ליברליזציה של האקדמיה, שהמשמעות שלה הייתה לייצר ידע נוח, ידע שלא לוקח אחריות, ידע שהוא א-פוליטי ביסודו, הייתה חלק מהמצע שאפשר את הלגיטימציה לרצח העם של השנתיים האחרונות. אז אני רוצה להגיד היו שני מקרים, אני חושב, מאוד ידועים, המקרה של הראיון של נדירה שלהוב קיבורקיאן בפודקאסט מקדיסי סטריט, וההספד, כלומר, יותר נכון ההתחלה בפוסט בפייסבוק של ענת מטר, על וליד דקה, שבשניהם התגובה של המוסדות האקדמיים הייתה או ניסיון לבדל את עצמם מהמרצות, כן? ולהגיד, הדבר הזה נאמר כבן אדם פרטי,
או לחילופין להתגייס כנגדן, כן? כלומר, המקרה למשל של המחלקה לקרימינולוגיה באוניברסיטה העברית היה מקרה שהוא מקרה מאוד מאוד בולט, שבו היה הירתמות, המחלקה לקרימינולוגיה מונה גם על הסגל שלה, היה שם שילוב בין אנשים שהם קציני מודיעין במשטרה לשעבר, שקידמו ניסיון גם לשמוט את הקרקע מתחת המהימנות האקדמית של נדיר שלוב-קבורקיאן, בכתבה שבאמת הייתה מתחת לכל ביקורת בערוץ 12. וגם גם סביב הדיון של ענת מטר, שכתבה לאחר מכן הספד מפורט, שבו היא תיארה את כל פרטי המקרה, וההתגבשות של התודעה הפוליטית של וליד דקה גם בבית הכלא הישראלי, גם היא נהנתה גילתה חוסר רגישות לסטודנטים. עכשיו, המונח הזה, חוסר רגישות, הוא מונח שבעיקרו בדיוק מבטא את הבעייתיות בתגובות של המוסדות האקדמיים, שלא ניסו לדבר על הצורך לכו ללמוד, כן? ולתבוע ולהתייצב לצד עובדותיהן, כן? בצורה שמגבה את מקומן כבעלות ידע, כאינטלקטואליות, כמי שמגשימות את מקומן כמי שאמורות ליצור ידע ולתבוע הבנה בסיסית של האירועים, אלא תבעו רגישות כלפי חלק מסוים מאוכלוסיית הסטודנטים במוסדות הישראלים, כמובן חלק של בעלי הכוח מתוכם. ופה אני אולי אגיע למקרה שלי, כי אנחנו כבר, יש לי דקה, נכון, עידו? או שיש לי קצת יותר? 3. 3, אוקיי. אז אני אגיע למקרה שלי. הייחודיות במקרה שלי הייתה שהסיפור שלי לא קרה מחוץ לאוניברסיטה, הוא לא משהו שאני כתבתי במקום אחר, אלא הוא דבר שהתרחש בכיתה עצמה. וזה קשור לעובדה של כיצד התפיסה של הידע הלא פוליטי מחלחלת לעולם של הלמידה עצמה. איך היא משפיעה על הצורך של הלמידה להיות לא למידה. ואני היסטוריון, אני עוסק בהיסטוריה יהודית מודרנית, התחום שלי הוא היסטוריה של הציונות. יכולתי לא להיות פוליטי ולא זה, היא מוגבלת למדי. והניסיון הזה התרחש בקורס שאני העברתי במכללת ספיר, שעוסק בזהות ותרבות בישראל-פלסטין, שבו אני מתחיל מנושא של תרבות פלסטינית בישראל, ועובר הלאה לדברים שמתרחשים בהקשר ההגמוני בישראל, וכן הלאה. והיה לי עימות כל הזמן עם הסטודנטיות שלי, על בכלל הלגיטימציה שלי ללמד את הנושאים האלה, ובאחד השיעורים, דווקא שיעור שאמור היה להיות לא הרגישים, שיעור שהיה על הפנתרים השחורים, הדיון התגלגל לדברים של הצורך ללמוד הקשרים של אלימות, צורך להבין אלימות, והוגשה עליי תלונה להנהלת המכללה, ולאחר מכן הקלטה של השיעור הופצה בערוץ 14 על ידי שי גליק, שהם רצו לומר שאני אמרתי שיש הצדקה לערבים בעזה לבצע פיגועים, אבל הכותרת שהייתה, הכותרת שאני עומד מאחוריה בכל כותרת שהיה, כי זה מה שהביאו מהציטוט שלי, היה פלסטינים לא אמורים להיות הקורבנות של השואה. זה היה הכותרת של הכתבה שהורדה מאז, לדעתי בגלל שגילו שלהקלטה אין בסיס. עכשיו, מה שמעניין אותי יותר זה לדבר על התגובה של הסטודנטיות והנימוקים שלהן לדברים. הנימוק שלהם היה שהיה חוסר ביטחון בכיתה בגלל הדברים שאמרתי, וכאשר לאחר שנכנסתי לכיתה בשיעור שלאחר מכן, ו, ובעצם השתמשתי בזה כניסיון לדון במה שהם עשו, וניסיון באמת לחשוב מה המניע לחוסר הביטחון שנגרם להם, כאילו שהם חוו כתוצאה מזה שאימתתי אותם עם משהו שהוא מאיים לכאורה על היסודות של האופן שבו הן תופסות את האדנים שעליהם מונחת לגיטימציית, האופן שבו הן תופסות את יסודות הקיום בישראל.
אז אחד מהדברים אמרו לי, תעביר את החומר וזהו. זה היה אחד הדברים. עכשיו, אני חושב שהאמירה הזאת לוכדת הרבה מההבנה שבו, כן, הניתוק הזה בין מי שמלמד לידע. הידע הופך להיות סחורה, והסחורה צריכה להתאים את עצמה לצרכנים שלה. כלומר, המהלך שבו האוניברסיטה הפכה להיות מוסד, שהוא אמור להיות מוסד, אנחנו מצד אחד יצרנים ומצד אחד משווקים, אנחנו אמורים להתאים את התוכן לצרכני הידע, ולכן אנחנו אמורים לא להיות זהירים ורגישים. רגישים עבור מי שיקבעו האם זה. עכשיו, אני חושב שהעניין של הידע הזה כסחורה הוא אחד מהדברים שמאיים, ופה אני ארצה לסיים בדברים שענת מטר כתבה לפני כ-15 שנה במאמר שלה על האוניברסיטה, שבו היא אמרה שהאוניברסיטה הפכה מהמוסד שמגלם את הרצון לומר את האמת, למוסד שמגלם את הרצון להישמר מאמירת אמת. ואני חושב שזה אולי הניסיון שעומד בבסיס הניאו-ליברליזציה, ולכן גם האופן שבו היא מעניקה לגיטימציה לרצח עם, זה הרגע שבו אנחנו לא מסתכנים. אנחנו מתגוננים מאחורי חופש הביטוי במקום להסתכן באמירת האמת. המאיימת, הפוליטית, הזאת שצריך להתייצב מאחוריה, אבל אני גם חושב שמוסדות אמורים לעמוד מאחורי היכולת שלנו להביע את זה, ואני חושב שזה אחד מהדברים שניסינו, אנחנו בצוות באקדמיה לשוויון, ניסחנו מספר נקודות של מסמך של יסייע למוסדות כיצד להתמודד עם רדיפה של סגל אקדמי, ואני נראה לי אסיים את זה פה, ונעבור לשאלה. תודה רבה, תודה אבירם על דברים באמת שילבו, כן, בין האישי, החוויה האישית, המקרה הפרטי שלך, ובין ניסיון למסגר את זה באיזושהי מדיניות או תפיסה, כן, גם פילוסופית, גם פרגמטית של איך להתמודד עם הלחצים האלה על מרצים ועל הוראה. אני רוצה באמת, אני מקווה שתכף יהיו עוד שאלות שיועלו בצ'אט, אבל אני רוצה באמת לקחת את המקרה הפרטי שלך ולנסות להציב אותו באיזושהי מסגרת דיון מבנית. בסופו של דבר, כן, יש כאן כמה שחקנים בתוך השדה הזה. יש מרצים כמוך שאמרו מה שאמרו, יש סטודנטים שמגיבים כפי שמגיבים ומתנהלים לפעמים גם כלפי חוץ, גם בתוך המוסד, יש את הנהלת האוניברסיטה, יש קולגות, אולי ארגוני ועד הסגל, אולי ארגון כמו אקדמיה לשוויון, שמנסה לתת גב, ויש גם שיח ציבורי. השאלה, כן, איך מתמרנים בין כל הגורמים האלה, ואיך יוצאים, זאת אומרת, אני לא יודע איך להגדיר, איך יוצאים בשלום מהמפגש הזה, מהמאמץ ההשתקה והמשמוע אל מול הגורמים האלה, אם תוכל להתייחס לזה באיזו מילה. אוקיי, אז אני חושב שזה ככה, כאילו, מצד אחד יש שתי צורות. נגיד, אני יכול להעיד מהמקרה שלי, יש תמיכה מאוד רחבה, כן, מצד אחד, כן, של קולגות, ומצד שני, אני למשל לא יודע מי, אבל אני יודע שהיה גם להפך, כלומר, היה קולגות שנרתמו כדי להכשיל, כן, והיו, מה שאמרו, ידם הייתה במעל, כן, אבל אני לא יודע מי, ואני לא יודע וכן הלאה. לגבי, אני אתייחס יותר למקום שנוצרת האווירה בכיתה, כי נגיד עבורי, אני יכול להגיד שעבורי, אני למשל, אני אהיה קצת מצחיק, זה שודר במהדורה של 5 בערוץ 14, אז אני חושב שלא היה לזה רייטינג גדול. ובמובן הזה יצאתי בזול מהעניין הזה, בניגוד למשל לנדירה שהכתבה באמת מזעזעת עליה, שגם עליה כתבנו בצוות הסולידריות, בעין השביעית, שודרה במוצ"ש לאחר שהיא נעצרה על ידי המשטרה, כן?
מה שגם מראה, כלומר, מרצה פלסטינית בחירה מתוכננת, כן? כלומר, גם היא הייתה טרף. כלומר, היא מצד אחד מתוכננת, מרצה אישה פלסטינית, שכמובן היא הרבה יותר מועדת אה, לפעולותיהם של ארגוני הימין ולעמיתיה גם. אבל אני רגע אדבר, מבחינתי האתגר הגדול היה להיכנס לכיתה חזרה. ואחד מהדברים הללו, שהכיתה שלי היא כיתה של הרכב יהודי-ערבי, חצי-חצי, כן? ורוב הסטודנטיות הבדואיות בכיתה שלי, הם לא הרגישו ביטחון לדבר. השיעור שבו הם הרגישו ביטחון לדבר היה השיעור שבסופו של דבר הוקלט והוא עבר לערוץ 14. לאחר שקרה המקרה, הם לא חזרו לדבר בשיעור. כלומר, זה היה אחד מהאירועים שאני חושב שהשפיעו על זה. כלומר, באיזשהו מקום יש משהו בעמדת הכוח של מרצה בתוך כיתה, שמאפשרת, והעובדה שאני בסופו של דבר התמודדתי עם הטענות האלה, יצרה גם האפקט העקיף שלה, היה העובדה שחצי כיתה לא דיברה. הדבר השני הוא הצורך להתמודד עם איזשהו משבר אמון, שהוא... איך נכנסים לכיתה? פה אני יכול להגיד, ואני רוצה לציין לטובת הרקטור של מכללת ספיר, עמרי הרצוג, שליווה אותי לאורך הדבר הזה. אני אומר את זה בניגוד לדוברות של המכללה, שלא הגיבה בצורה ראויה, לדעתי, להאשמות שהופצו בערוץ 14. אבל אני זכיתי לליווי ומחשבה על איך מבחינה פדגוגית כדאי בעצם להשתמש באירוע הזה כנגד המגמה שלהם. כלומר, לנסות לאמת אותם עם הדברים ולראות איך הדבר הזה מאפשר גם לסדוק תמונות עולם מהסוג שלהם. אז, אז אני חושב שלצורך העניין, אני ניסיתי בעצם לעמוד מולן ולנסות להגיד מה היה החוסר ביטחון. טיפים שאני גם קיבלתי מכאלה שנפגעו לפניי, ואמרו לי, תקשיב להם ותכתוב מה הן אומרות על הלוח, ותשתוק. וזה מה שאני עשיתי. אני הקשבתי למה שהן אומרות, כתבתי את זה על הלוח, וניסיתי לאמת אותן עם כל נקודה ונקודה. ואני לא יכול להגיד שזה עבד, כי התחושה שלי הייתה שמנסים להקליט אותי עוד פעם ולהפיל אותי בפח עוד פעם. וזה היה מתסכל. אז נזהרת, אז מן הסתם נזהרת. אני לא נזהרתי, אמרתי באופן די תקיף, כן, כי ניסו להגיד לי, אתה אמרת כך וכך וכך, כי רצו להקליט, כי זה לא היה בהקלטה ההיא. וניסו ממש להפיל אותי ולהגיד את המילים הספציפיות שלא אמרתי אותן. ואני אמרתי, אני לא אמרתי את זה, וזה היה הרגע היחיד שבו הרגשתי גם שחלק מהסטודנטיות גם עמדו לצידי, אם כי באופן מאוסס. אבל אני חושב אני רוצה להאמין, כן, יש לי איזה אופטימיות אולי חסרת בסיס, אבל אני רוצה להאמין שהיה בזה גם מימד שאפשר לכרות איזשהו סד בתמונת עולם המאוד מאוד יציבה ובלתי מעורערת, ובכלל בתפיסה הזו של מה זה ידע, שצריך ללמוד. כן, ואני חושב, ואחד הדברים שהם, הדרישות מהמוסדות הם להפסיק לדבר על חופש הביטוי, שהוא בעצם החופש שלנו לומר שטויות, ולהתחיל לעגן את התפקיד שלנו ללמד. נראה לי שזה... אולי, ברשותך אבירם, יש פשוט כמה שאלות כן, טובות. כן, סליחה. יש כמה שאלות שמתייחסות למתח שקיים בכיתות של כולנו, אולי בספיר ובאוניברסיטת חיפה במיוחד, בין סטודנטים יהודים לערבים. זאת שאלה אחת, ויש כאן שאלה של עמליה, אני אקרא פשוט מה שהיא כותבת. תודה אבירם על דבריך האמיצים. במקרה שתיארת יש התלכדות בין התפנית הרגשית שדלית שמחי למשל חוקרת, שבה האקדמיה קיבלה תפקיד של caregiver, כן, של טיפול ודאגה, שהיא אימא של הסטודנטים, ומצד שני של האיסור לדבר פוליטיקה ביקורתית בשם הטראומה והזהות הציונית. אסור לפגוע ברגשותיו של איזשהו פרט יהודי רגיש ופגיע. וכנראה שבכיתות היא ממשיכה, כל עוד לא זורקים אותנו מהן, אנחנו צריכים להציף את הקשרים האלה ולנסות להביא לפחות לחלק מהסטודנטים לראות אותם, ואני חושב שזה מה שתיארת, אבל הנה בבקשה השאלה.
כן, אז אני אגיד שהמקום של האקדמיה כמטפלת, ובכלל מערכת החינוך כמטפלת, כן? ואני חושב שזה ניכר היה, נגיד את אותו קורס אני העברתי שנה לפני לאוכלוסיית סטודנטיות, אותו הרכב כיתה, רק בשני עשורים מבוגר יותר. ואני חושב שהתפיסה הזאת של מערכת החינוך כקרגיבר, שפחות נוגעת ופחות מייצרת מסד של ידע, בא לידי ביטוי באופן, כלומר, כאשר העברתי את זה בסמסטר 2024 א', כן? כלומר, סוף 23, זה עבר הרבה יותר חלק מאשר שנה אחר כך. זה היה לדעתי הפרש דורי שקשור בתהליכי הניאו-ליברליזציה וההפיכה של מערכת החינוך למטפלת ולא ליצירת מסד של ידע, כן? וזה קשור להפרש הדורי הזה. ואני חושב שכן, הדבר הזה הוא בהחלט, וכמובן שהקר-גיבריות הזאת, כמו שאמלי אומרת, הוא באמת כאילו קשור הוא קר-גיבריות למחצה, כי כמובן זה לא נוגע לסטודנטיות הפלסטיניות בכיתה. ואני חושב שכן, זה בדיוק הדברים שמתלכדים, נגד זה אנחנו צריכות וצריכים לצאת, במובן הזה שאנחנו צריכים להבין שחופש הביטוי לא מגן עלינו. זה נראה לי חופש הביטוי הוא מושג כן. ליברלי שממשיך את אותו דבר, ולא מאפשר למלא את תפקידנו כמורים, כמורות. טוב, אני חושב שאנחנו נסתפק בזה. יש כאן עוד שאלה, אבל זמננו תם, למרבה הצער. אני חושב שנתת לנו גם תיאור חי של אירוע כזה, וגם הייתי אומר איזה שהם כיוונים של פתרונות או התארגנות, כמו למשל אותו, איך קראת לזה? פורום סולידריות של אקדמיה לשוויון כדי להתמודד עם זה. הדברים נותרו עדיין פתוחים ולא מבוררים, אבל אני מניח שנאלץ גם בעתיד הקרוב והרחוק להתמודד עם כל מיני אירועים כאלה. מקווה שנלמד מהניסיון שלך, שסך הכל, אם להבין את מה שאתה אומר, הסתיים לא רע, נגיד ככה. אה, תודה רבה על הדברים. ואנחנו ביום חמישי נתכנס שוב לשמוע דברים מפי ג'מיל קסאס, שהוא המתאם הפלסטיני של לוחמים לשלום בגדה המערבית. ורק לומר, זה קשור גם למפגש שיזמו לוחמים לשלום עם פעילי ואנשי, לא רק דגל שחור, אבל בכלל, שהתקיים בבית ג'אלה. הפרטים שם בקבוצות הוואטסאפ, מוזמנים להירשם ולהיכנס ודאי ביום חמישי למפגש הנוסף. אז שוב תודה אבירם, ולהתראות. תודה תודה רבה. רבה, להתראות.